אהלן, בוקר טוב ענבל. בוקר טוב, מה שלומך? יכול להיות יותר טוב. אוקיי, בוא נראה איך אני יכולה לעזור לזה. ככה, קודם כל אני מה זה מאורזב? הורדתי משחק כדורגל דרך האינטרנט. אוקיי. עכשיו אני שיחקתי בליגת אלופות, לא משנה, בקיצור, הגעתי לגמר של ברצלונה נגד צ'לסי. עכשיו רונלדיניו, השחקן הזה, בעט את הכדור, לא משנה, בעט לא טוב, והאוהדים תפסו את הכדור, לא רוצים להחזיר אותו. מה אני עושה עם זה? ותקשיב, זה גם לא מנומס, האוהדים מקללים אותי, זה לא בא בחשבון. נכון. אני רוצה להתנצל בשם האוהדים. אני מניחה. סליחה שנייה? צוחקת שם. אני מתנצלת בשם האוהדים. הלו. הלו? כן, אני עוד פה. זה פה? ניסית להפעיל משחק חדש? אין, הם לא נותנים לי, הם מקללים אותי, מה זה לא מוצא חן בעיניי? זה גם לא מנומס. זה בהחלט לא מנומס. אם מפעילים את המשחק מחדש, זה עדיין באותו מצב? אין, זה תקוע, ואני רק שומע עמנואל, זה השם שלי, אני לא רוצה להגיד מה, ומקללים אותי. אומייגאד, זה לא מנומס. בוא תסביר לי רק איך זה עובד שנייה אחת. ברגע שנכנסים למשחק, אתה משחק, ברגע שאתה יוצא מזה, זה חוזר לך לאותה נקודה שאתה אותה? לא, תקשיבי, זה ליגת האלופות, אוקיי? לא משנה, אולי את לא מבינה למה אני לא מבינה כי אני אישה? לא, חלילה, אולי את לא מתעניינת, לא בגלל שאת אישה. אוקיי. חלילה. קיצור, הגעתי לגמר. אני משחק עם ברצלונה, אני עוד צירוף שלהם. עכשיו אני במהלך המשחק, רונלדיניו תפס כדור, התחיל לרוץ, נתתי בעיטה, ניסיתי להפקיע, הכדור עף למעלה, לגובה. אוקיי. עכשיו האוהדים תפסו את הכדור ולא רוצים... הבנתי את זה, השאלה שלי, אם אתה יוצא מהתוכנה מהמשחק, יוצא, רואה את המסך? אין, הם לא... נכנס חזרה למשחק, זה עדיין על אותו מצב? מקללים אותי. אין, זה לא יוצא, זה מה שאני מנסה לצאת. אין אפשרות להגיד לו, בטל משחק, תתחיל משחק חדש? לא, לא מקשיב, אין אפשרות. לא מקשיב? לא. איזה משחק הורדת? פיפה. פיפה 2008. בוא תמתין איתי שנייה אחת על הקו, בסדר? אוקיי. מעולה, תודה. אוקיי. אני רוצה לבדוק עוד משהו, בסדר? מה שאני מנסה לעשות זה להוריד את המשחק שהורדתם ולראות איך זה מופיע אצלי, בסדר? אתה בסדר, ענבל, נכון? נכון. עכשיו עוד ככה, אין לי בעיה עם המשחק הזה כבר, ירד לי כל החשק לשחק איתו, אני אגיד לך את האמת. אבל תשמעי, זה ממש לא מכובד, אני מרגיש מה זה מושפל וזה שמקללים אותי, עוד משחק של פלאפון, כאילו זה ממש לא מכובד, איך אתם מחזיקים משחקים כאלה? לא, אתה צוחק עליי, נכון? לא, איך אתם מחזיקים משחקים כאלה שאוהדים מקללים? הם מקללים אותך? אז אני לא רוצה לשחק, אני פגוע. לא רוצה... מה הם אומרים לך? אני אמרתי לך, הם קוראים בשמי עמנואל וצועקים, עמנואל בן... אני לא רוצה, אני חובש כיפה, אני לא... אוקיי. תשמעי, אני מגיש תלונה על המשחק הזה. בוא נראה. יש לך תמיד את האופציה לכבות את הסאונד? זה שתדע? חיבדתי את הסאונד, אני כבר... זהו, אני שוב... את הסאונד והם מקללים אותך? לא, כבר... הם הפסיקו, אני מסביר לך, אם אני מחזיר את הסאונד אז הם מקללים שוב. אוקיי, אז האופציה היא באמת להשאיר את זה על המצב של... עזבי, אני אמרתי לך, אני לא... ענבל, תקשיבי, את כנראה לא יורדת לסוף דעתי. אני לא רוצה לשחק במשחק הזה יותר, בסדר, הבנתי שיש במשחק הזה כללות וזה, אבל איך אתם מחזיקים משחק שהוא לא חינוכי? איך זה יכול להיות שאוהדים מקללים? איך זה יכול להיות דבר כזה? איך הם יודעים את השם שלי בכלל? כי כתבת אותו בהתחלה, אני מניחה ש... אף אחד לא אמר להם את השם שלך,
מבלי שכתבת אותו או משהו. אתה תוכל להמתין לי שנייה אחת על הקו? בבקשה? לא נורא, עזבי, אני יום שישי, אני אנסה זה, אבל יש לי בעיה בעוד משחק אחר, עזבי את המשחק הזה כי אני לא רוצה לשחק בו יותר. אם צריך אני אגיש תביעה נגד המשחק הזה וזהו, בואו נסיים את זה. עכשיו יש לי משחק אחר, שיש איתו גם בעיה. אוקיי, מה הבעיה איתו? בעיה מאוד רצינית ובאמת זה תקלת בטיחות. אני משחק במרוץ מכוניות, השם ישמור עשיתי תאונה ואין לי ארגז עזרה ראשונה. אין לי איך לטפל בפצוע. עמנואל, זה רק משחק, אני מניחה שלא נפצעת בעצמך. יש משהו נוסף שאני יכולה לעשות? בסדר, כנראה שלא אכפת לכם מהלקוחות שלכם. אם הלקוחות שלנו היו נפצעים פיזית אז הייתי יכולה לעשות משהו אולי, אבל זה רק משחק, בוא נשאיר את הדברים בגדר ונכנס לנו לפרופורציה. אני יכולה להציע לך משהו כזה, עמנואל, אני מבינה שאתה לא מרוצה משני המשחקים שלך, אני יכולה להציע לך איזושהי הטבה לגבי משחקים, אני יכולה לתת לך אפשרות להוריד שני משחקים בעלות של משחק אחד. זה משהו שיכול לעניין אותך? לא, אני לא מחפש הטבות, תודה רבה לך ענבל, אני לא נפגעתי פיזית, ברור שלא נפגעתי פיזית. אני לא מצפה מנציגת שירות שתבין אותי לא נכון, טיפה אינטליגנציה, ברור שלא נפגעתי פיזית, אבל נפגעתי נפשית. ממה? מזה שלא היה לו עזרה ראשונה? בטח, איך זה לא הומני, זה לא אנושי. ולקלל את הלקוח? ואין לי מצב, זה הבית בעולם. שמי, עזבי, אני מצטער שנפלתי עליך, זה לא אשמתך, כן? יכול להיות שמישהו אחר היה עונה לי. כי את בעצם הצינור שמקשר ביני לבין החברה, אבל זה ממש לא, אני מאוד פגוע מזה ואני שוקל להגיש תביעה חריפה. לא ייתכן שאוהדים מקללים, זה לא ייתכן, זה בא לעבור. האופציה היא באמת לשים את זה על שקט ואז לא תשמע אותם. מעבר לזה שהמשחק הזה הוא באמת טקסט של משחק מהמחשב, שאני מניחה שאם תרצה לדבר עם מישהו על המשחק הזה אז אתה תוכל למסור. אני בכל מקרה אשמח להעביר את מה שאמרת הלאה, גם בקשר למשחק גם בקשר לסיפה שמקללים וזה לא נאה, וגם בקשר לעובדה שאין ערכת עזרה ראשונה. בכל מקרה יש משהו נוסף שאני יכולה לעשות מעבר לזה? לא, זהו, תודה, שיהיה שבת שלום, תודה רבה לך. שבת שלום, חג שמח, להתראות. ביי ביי.